המנורה התמונה, מאת שטפן צוויג. מגרמנית, הראל קין. מספרת, עדי חבין. ביום יוני בהיר אחד של שנת 455 בקירקוס מקסימוס ברומא, נגמר זה לא כבר הקרב המדמם בין שני ענקים בני שבט האירולים, ובין להקת חזירי בר מחבל הירקניה. ובשעה 3 אחר הצהריים, החלה מתפשטת המולה הולכת וגוברת בקרב אלפי הצופים. תחילה הבחינו רק הצופים הקרובים ביותר כי לטריבונה הנפרדת, המקושטת בשטיחים ובפסלים מהודרים, שבה ישב הקיסר מקסימוס בין פקידי חצרו, נכנס שליח, מאובק מהרכיבה המאומצת על סוסו, ומיד כשמסר את הודעתו לקיסר, קם זה על רגליו באמצע הקרב הסוער, בניגוד לכל מנהג. כל אנשי חצרו יצאו אחריו באותו חיפזון ניכר, וחישקל התרוקנו גם המושבים המיועדים לסנטורים ולמכובדים האחרים. הסתלקות נחפזת כזאת לא יכלה להיות ללא סיבה חשובה. לשווא ניסו להכריז בתרועות חצוצרה רמות על קרב אדם חיה נוסף, ומאחורי הסורג המוגבה החישו אריה נומידי בעל רעמה שחורה, בצעקות גסות, אל פגיונותיהם הקצרים של הלודרים. כי הגל הקודר של אי שקט, שמעליו ניסה קצף הגלים של פנים נרעשות מרוב דאגה, כבר החל להתקדם משורה לשורה, ולא היה אפשר לעצור בעדו. אנשים קמו על רגליהם, הצביעו על מושביהם הריקים של המכובדים, שאלו והרעישו וצעקו ושרקו. אז התפשטה בבת אחת השמועה המבולבלת, בלי שאיש ידע מי הגה אותה לראשונה, ולפיה הוונדלים, שודדי הים מטילי האימה של הים התיכון, נחתו בפורטוס עם צי חזק, והם כבר בדרכם אל העיר השעננה. הוונדלים. תחילה עברה המילה רק כלחישה חלושה מפה לפה, אבל לפתע התגברה לצרחה צורמת. הברברים! הברברים! שהרעימה ב100,000 קולות מעל מדרגות האבן של הקירקוס, וכאילו נשאה אותם רוח פרצים, התנפלו המוני האדם בבהלה משתוללת על היציאה. חיילי המשמר נטשו את עמדותיהם והצטרפו למנוסה. אנשים קפצו מעל המושבים, פילסו להם דרך באגרופים ובחרבות, רמסו נשים וילדים מייללים, וליד היציאות נוצרו משפחים מסתחררים וצורכים של המוני אדם נדחסים ונמחים. כעבור כמה דקות היה הקירקוס רחב הידיים, שהכיל עד לפני רגע בין קירותיו המהדהדים 80,000 איש, ריק לגמרי. האליפסה המדורגת העשויה שיש עמדה בשמש הקיצית, אילמת וריקה כמו מחצבה נטושה. רק למטה בזירה עמד האריה שנשכח. הלודרים נמלטו עם האחרים כבר מזמן, ונענע את רעמתו השחורה ושאג בהתרסה אל הריק הפתאומי. אכן, היו אלה הוונדלים. השליחים באו עתה זה אחר זה, ובפי כל אחד בשורה קשה מקודמתה. הם נחתו במאות אוניות מפרסים ואוניות משוטים, עם זריז וקל תנועה. הפרשים הברברים והנומידים, בגלימותיהם הלבנות, כבר הקדימו את הצבא עצמו על הדרך מפורטוס, רכובים על סוסיהם ארוכי הצוואר והמהירים. מחר, מחרתיים, כבר יעמדו ודאי גדודי השודדים לפני השערים, ושום דבר לא היה ערוך להגנה על העיר. צבא שכירי החרב נלחם במרחקים ליד רבנה, וחומות הביצורים היו הרוסות. מאז הפך אלריק את העיר לאיי חורבות. איש לא נתן דעתו להגנה. העשירים והמכובדים הצטיידו במהרה בפרדות ובעגלות, כדי להציל את חייהם וגם, ככל האפשר, חלק מרכושם. אבל כבר היה מאוחר מדי, כי העם מעין להסכים עם הצלת המכובדים שנגסו בו בתקופות שלום, ונוטשים אותו בפחדנות בשעות אסון. וכאשר עמד מקסימוס הקיסר לחמוק עם פמלייתו מן הארמון, התעופפו תחילה השמועות, ואחריהן האבנים שהומטרו עליו. ולבסוף התנפלו בני ההמון הממורמר על מוג הלב, והרגו את הקיסר האומלל שלהם בעלות ובגרזינים בחוצות העיר. אמנם נעלו אחר כך, כמו בכל ערב, את השערים, אבל דווקא בשל כך נלכד כל הפחד בתוך העיר. כמו עד ביצה מהביל, רבצה והכבידה על העיר העבודה התחושה מבשרת הרע שלעתיד להתרחש, והתחלפה בחרדה ובאימה. ממעל העירו שעננים וכלי דעת הכוכבים האדישים כתמיד, ועל רקיע השמיים התחולים, כמו בכל לילה, תלה הירח את קרנו הכסופה. רומא שכבה בעצבים מרוטים, שנתה נודדת,
וחיכתה לה. Sample complete. Ready to continue?